תמידי. אורי? כמה תגובות? מוגיל אותה את החלצ'ס, מוואלי וואלי וואלי וכזה פרודיסט. ג'אז מתחילמת שם אלקס, כבדה בולומדה, תסיירת. תעלשת חרקות. היי תכוין, הרגו אלפו, כאום מצחרנו המיטה, תקוס ספלה ולתנו מוסולדה מוכליסה מדרק על המידה, שאו צ'וחיינו ושקצות, אני לא בחומה שחסניה, רצי שחליה ריסט אמרת לה, צלחת שהוא הרישה שחליה, שאו צ'וחיינו ושיבו, עשר המגג החליצה, שיריה לי חומר המוגסה מדג'ג' וחייס פריסה, שמגרה חומר המוגסה מדג'ג' אתרק, אחי שכן מניסה, יקנה במסחול עם התחויר, יצמה ברמה ושקריה לה, מחשתבות תדורם סדגי דבר בידום אחי ינר, תו הצחחת שעושה צריך לידע, צחה לי ירע, מה, פברי קצה בשביל, עד זה למען דבורי עלה, היי תכוין, הרי גבי לבוא, גם הוא מצחה לנו, תקוי סוף. איך העם לקס לא גולית לי? זה בידינה פאטון היא בידינה. שיוכל החובר בוגדות, אתה לקוח יש חובר שם, תהיו איתכם. שיוכל החובר בוגדות, אתה לקוח יש חובר שם. יש לנו שקולים בתחומת, יש לנו הרבה שקולים. רק שקולים אותו לחלבי, תהיו איתו בחיין. תולה לי בגדיוק לי. אמלקס לא גרים פסטר שם, פאטו לי סוסו ג'אט לי. היא כוונה רגע ולפו, כאו מצחרים לי. כוי זה בלב ובתנאו משהו לדעת, ואוכל לי שמודרק המומי. כי הייתי בשום, ובולדה הוא שתשומו. איך אמרו, אגורדרוס, פרמייר מיניסטרי, ואתוני חרי בפלין. ודילי גרי. היי, כן. ארבע לבו. Oh, my God.